יש פה את המתנה הטובה ביותר שאפשר לקנות אותה, והייתי ממש מבסוטה עליה. שאלה כמה טסה לחו"ל. תראי, מכיוון שהייתי 24 שעות ברוסיה, אז את סימנת? כל רוסיה הלכה. באמת? נסביר, זו מפה שניתן לגרד אותה. זאת אומרת, כל מדינה שהייתי בה... אתה מחייג אליי? כן. ואתה לא שומע? אתה באמצע הזה, אפשר לגרד? או שזה הולך למישהו? הלו? כן. מיכל? כן. הפינה שלך מחר מבוטלת. איזה יופי, יש לי תוכניות. יופי. אני אבכה בבית, תודה. להתראות. ביי. אפשר לגרד? אז תגרדי, תגרדי. כל מקום שהיית בו, אתה יכול פשוט לגרד את זה. זה מ-IDIL, וזה מאוד נחמד, מגיע מאוקראינה, אבל לא מסומן מראש. מה הטוש עושה? הטוש אתה יכול לכתוב פשוט דברים, וזה טוש מחיק. אתה יכול לכתוב, לא להיכנס, לא יודעת, למדינה הזאת. היית באנטארקטיקה? לא. לא היית באנטארקטיקה. מחר. מתי? מתי? מתי כתוב כאן? אפשר להמשיך? כן. אוקיי.